ערב טוב לכולם, דרך חיים, אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, שער התפילה, פרק ל"ה. אז עד עכשיו דיברנו על הרצו, דיברנו על ההבדל בין התפילה בזמן הבית שהיה אלוקות בגילוי, לבין התפילה בזמן הגלות, אותותינו לא ראינו שיש הסתר עצום, אבל אז צומח בחינת חולת אהבה. וזהו בחינת השוב. אז ברור שחולת אהבה זה השוב, כי השוב הוא מלמטה. ובוודאי זה השוב, שעל ידי האור, דתורה בסתים וגליה, כמו שכתוב, כי אמרתך חי איתני, כולי. אז אם אנחנו אין לנו את האור של התורה, אין לנו את האור של הקדוש ברוך הוא בבית המקדש, אבל מה מחיה אותנו בגלות? התורה. כי אמרתך חי איתני. והשוב הזה זה על ידי האור, זה תורה בסתים וגליה, גם על ידי התורה הנגלית וגם על ידי התורה חסידות וקבלה כולה. ועל כן אור דה תורה נקרא רפואה לנפש. כמו שכתוב, רפאות תהיה לשרחה. תסתכלו מה הניקוד הנכון, שאני אגיד את זה נכון. או רפואות תהיה לסרחה. אז מה הולך פה? זאת אומרת, חולת אהבה אני, חולת אהבה אני, אז מי מרפא את החולת אהבה? אור התורה. וזה כמו שכתוב בגמרא, מאמר למיימינים בה סמא דחיה, זה סם חיים למי ש... נכון, פנימיות התורה, שמי שלומד את התורה על מנת לקיים, כי יש כל מיני כאלה שלומדים באוניברסיטה על מנת להיות פרופסורים, כמו שהיה פרופסור גרשום שלום, ידע קבלה, ידע מאות ספרי קבלה, אבל לא שמר תורה ומצוות. אז מה זה? התורה היא לא על מנת להיות חכם. התורה היא על מנת לשמור אותה. אז לימינים בה, מימינים בה זה מי ששומר אותה, לשמור, לעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. למיימינים בה סמא דחיה, סם חיים. אז אם מישהו הולך לתת שיעור בבית סוהר, ושואלים אותו, אתה מביא איתך סם? אז הוא אומר, כן. איזה סם? סם חיים, זה התורה. ולמסמילים בסם המוות, אותה תורה, למסמילים בסם המוות, אלה שלא לומדים את התורה על מנת לקיים אותה, זה ממש סם המוות, לא על אף אחד בישראל. ברוך אתה, אדוני אלינו מלך העולם שהכל נברא. כסם חיים שמרפא לכל חולי הגוף. כמאמר חש בראשו, יעסוק בתורה. אז התורה היא מרפא לכל חולי הגוף. לא רק, קודם הוא אמר, נקרא רפואה לנפש, כי הנפש היא חולת אהבה. אבל התורה, יש לה גם את הסגולה שהיא מרפא גם את החולי של הגוף. פשוט או ממש. כמו שהפסוק אומר, דלכל בשרו מרפא לנפש, רפואת הנפש הוא בחינת הנסתר, רזין דאורייתא, כנ"ל,
שמשיב דעת זקנים, רפואת הגוף ובשר כחש בראשו, כחש בראשו, ובחינת גל ידי תורה, שהרי נקרא תורת אדם, שכלולים חומר בצורה ודל. אז מה עושה לנו פה אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים חלוקה? מאוד פשוט. הנסתר בארזין דאורייתא, למי זה רפואה? הנסתר בארזין דאורייתא, למי זה רפואה? נכון, לחולת אהבה, שזה הנפש. והפשט של התורה, והגליה של התורה, למי זה רפואה? הגליה של התורה, התורה הגלויה, פשט, דרש, רמז. למי זה רפואה? לגוף. אז מה רואים פה? רואים פה א' חלוקה מאוד ברורה. רפואת הנפש זה דווקא רזין דאורייתא החסידות, רפואת הגוף זה גליה דתורה, התורה הגלויה. מה יוצא פה? שאם מישהו לומד רק חסידות, אז יהיה לו נפש בריאה, אבל מה צריך? גוף בריא גם כן. וגוף בריא צריך ללמוד את הגליה. אם מישהו מאוד אוהב חסידות, והוא לא לומד פשט, לא לומד רמב״ם, הוא לא לומד חומש עם רשי, לא אומר תהילים, אז יהיה לו נפש בריאה, אבל מספיק נפש בריאה? מה הרמב״ם אמר? כל הכבוד, נפש בריאה בגוף בריא, זה רמב״ם. היום מצטטים את זה כולם, אבל זה הרמב״ם אמר את זה. נפש בריאה בגוף בריא, ופה רואים את החלוקה ממש. אם אתה עוסק, פה רואים את החלוקה ממש. אם אתה עוסק ב... אם אתה עוסק ב... רזין דאורייתא, שזה החסידות, אני חושב שהרמב״ם אמר את זה לא ביד החזקה, אני חושב או שהוא אמר את זה באחד האגרות שלו, או שהוא אמר את זה במורה נבוכים, אני כבר לא זוכר. אבל זה רמב״ם, נפש בריאה בגוף בריא זה רמב״ם. אז פה יש חלוקה מאוד ברורה לרפואת הנפש, רפואת הגוף. אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים עושה לנו חלוקה מאוד ברורה. ללמוד חסידות, רזין דאורייתא, זה לרפואת הנפש, שמשיב דעת זקנים, ורפואת הגוף זה דווקא בחינת גל ידי תורה. אז אם מישהו לומד רק חסידות, אז יהיה לו נפש בריא, אבל מה עם הגוף? הגוף גם צריך להיות בריא. וככה צריך ללמוד גם כן גליה דה תורה, תורה הנגלית. וזה למה? שהרי נקרא תורת האדם, שכלול מחומר וצורה, חומר נפש, צורה גוף, ודי למבין. עכשיו, רבדוני בתפוחים, תפוח הפיק חמרה, שזה עושים מתפוח מיץ, זה למעשה ערב טוב וברוכים הבאים וחודש טוב לכולם, ואשריכם, אשריכם ישראל, מאוד שמחים לראות אתכם. הנה ידוע מאמר הזל, תכלית חוכמה, תשובה ומעשים טובים. כן, תכלית תורה, תשובה ומעשים טובים. ויש להבין מהו לשון תכלית חוכמה. תכלית תורה, הרי כתוב, תכלית חוכמה, תכלית תורה. מאיפה יצאה התורה? מהחוכמה. אז לכאורה זה אותו דבר. תורה מחוכמה נפקת, אז מה? לעילוי נשמת משולם ידידיה חיים בן אורי, והשיעור הולך לזכותו ולשאר החברים והנשמות שאמרנו.
כמה זה כבר שנתיים? זה שנתיים כבר? איך הזמן רץ, אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. לא יאומן. ויש להבין מהו לשון תכלית חוכמה, תכלית תורה, כולה. ויש להקדים לזה מאמר רז"ל, גדולה התשובה שמביאה רפואה לעולם. אז הנה פה יש משהו משותף לתורה ומשהו משותף לתשובה. מה המשותף בקטע האחרון שלמדנו, גם לתורה וגם לתשובה? מה המשותף? כל הכבוד, רפואה, רפואה. קודם הוא אמר לנו שלימוד דרזין דאורייטה, שזה החסידות, זה רפואת הנפש, וגליה, התורה הגלויה, זה רפואת הגוף, ועכשיו אנחנו רואים שגם בתשובה, גדולה תשובה שמביאה רפואה לעולם, אז המכנה המשותף הוא רפואה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, רפואה לעולם. עכשיו, מה זה לעולם? מה זה רפואה לעולם? קודם לנפש, אני מבין, לנפש שלי, לגוף שלי, מה זה רפואה לעולם? ויש להבין מה שאמר לעולם, ולא אמר לאדם כרפואה דתורה, שהיא לאדם, כמו שכתוב, רפאותי לסרחה, כולה. אך הנה אמרו, דתורה קדמה לעולם, גם פה מוזכר הנושא עולם. מחל בן מלכה, שלו פילוי נשמה בעזרת השם, ברך, והשיעור הולך גם לזכות. מחל או מיכל? מיכל אני חושב, לא? ביידיש אומרים מיכל. מיכל, טוב, בסדר. וגם תשובה קדמה לעולם, אז פה נראה שני דברים, בואו תראו. תורה קדמה לעולם, ומי עוד קדם לעולם? וגם תשובה קדמה לעולם. זאת אומרת, אין עדיין אדם בעולם, אין עדיין עולם בכלל, אין עולם בכלל, אין שום דבר, יש השם אחד ושמו אחד. אז תורה קדמה לעולם ותשובה קדמה לעולם, אף אחד, יפה, יפה, אף אחד לא היה בעולם, אף אחד עוד לא חטא, זה תשובה, אף אחד עוד לא חטא. אז תורה קדמה לעולם, וגם תשובה קדמה לעולם. אומר לנו אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, ועל שני מפלא, שקודם שנברא אדם, איך ייתכן התשובה? הנה בדיוק מה ששאלנו. אין אדם בכלל, אין חטאים, אין עדיין חטאים. אז איך יש כבר תשובה? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ידע שיהיה חטאים, אז הוא ברא את התשובה. וגם לא היה אדם בעולם, אז מה התורה? התורה היא רמח מצוות תעשה, ושס המצוות לא תעשה, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף. מה שייך כל זה למעלה לפני שיש בן אדם? כמה זה אורות אלוקיים. וגם אור דתורה לאדם הוא שהרי נקרא תורת האדם דווקא. והנה באמת עיקר עניין מהות התשובה הוא מה שהרוח תשוב אל האלוקים,
מה זה תשובה? והרוח תשוב אל האלוקים. ולפי זה שורש התשובה לא יגיע למעלה מבחינת אדם העליון. מי זה אדם העליון? איזה עולם זה אדם העליון? איזה עולם זה אדם העליון? אפשר, מה שכתבתם אפשרי, אבל לי נראה שמה שכתוב פה זה אצילות. מה שכתבתם זה יכול להיות. לפי זה שורש התשובה לא יגיע למעל בחינת אדם העליון, אחר שאין הרוח תשוב רק למקור חוצבה באדם העליון. אז המקור חוצבה באדם העליון זה אצילות. זה הרוח מדברים פה. ומצינו בכמה דוכתה בגמרא ובזוהר בעניין בעלי תשובה ששורש יסודתם בערי קודש העליון מגיע למעלה מלו והיינו בעצמו תורן סוף ממש. אז הנה למה זה באצילות, כי הוא אומר למה מה שאמרנו קודם זה באצילות. עכשיו אתם צודקים במה שאמרתם. למה עכשיו אתם צודקים? כי השורש של הבעלי תשובה הוא בערי קודש העליון, וזה מגיע למעלה מעלה, היינו בעצמו תורן סוף ממש, בספירות הגנוזות, כמו שכתבת, באורן סוף. אז פה מקור חוצבה, נכון, נכון, נכון. אז לכן צריך לדעת איפה מדבר. זה נכון מה שאתם אומרים. זה לא פלא, פעם כותב ככה, פעם כותב ככה, לכן צריך לדעת איפה כותב, נכון? אז מקור חוצבה באדם העליון זה באצילות, אז הוא אומר לא, שהשורש הוא יותר גבוה. למעלה מעלה, איפה זה למעלה מעלה? למה זה למעלה מעלה? למעלה מהאצילות זה אק, ולמעלה מעלה מהאצילות זה אורן סוף, כמו שכתבתם. שלמעלה מבחינת אדם, מי זה בחינת אדם? שזה אצילות. האם הבנו למה זה אצילות ולא אורן סוף? כי אחרי זה הגיע לאורן סוף. הבנו? טוב. ובראייה ברורה ממה שכתוב על התשובה, וזאת המצווה כולי, שהיא למעלה מכל המצוות שיעשה אותם האדם וחי בהם, לפי שלמעלה מציור אדם לרמח מצוות עשה. אז הנה פה כתוב מפורש את זה אצילות. איפה רמח מצוות עשה? באצילות. רמח מצוות עשה זה באצילות. דמות אדם. דמות אדם. אז זה באצילות. והשורש של הנשמה ושל התשובה זה למעלה למעלה. אז כמו שכתבתם נכון, שזה בעצמות אורן סוף. אך הנה יש שני מיני רפואה. עכשיו הוא שוב פעם יגיד את אדמו"ר האמצעי קודש הקודשים, הוא יגיד את מה שאמר לנו, שיש רפואה לנפש, יש רפואה לגוף. אך הנה יש שני מיני רפואה, אחד לנפש בגוף, שכלול מצורה וחומר, אבל פה הוא חיבר בין הנפש לגוף. זה כשאדם חי, אז יש חיבור בין הנפש לגוף. עובדה שכלול מצורה וחומר. ובעניין הזה, אתם יודעים מה הרב שלנו אמר על רבי אהרון מבלז, קודש הקודשים, הוא אמר עליו צורה, צורה בלי חומר. ככה הרב, זה ההגדרה של הרב לרבי אהרון מבלז. ומי שרוצה לקרוא על רבי אהרון מבלז, בשלושת הספרים שלנו יש. גם בנפלאות הנשיאים, גם בנפלאות הצדיקים, א' וגם בב'. רבי אהרון מבלז היה ענק שבענקים, קודש הקודשים. הרבה קרא לו צורה בלי חומר, הרבה. אז פה אומר לנו ומלמד אותנו אדמו"ר האמצעי קודש הקודשים, שיש שני מיני רפואה, אחד לנפש בגוף, זאת אומרת פה זה כבר כשהם מחוברים, על דרך משל רפואה גשמית, שמתקן חלקי חיות הנפש שבדם, שילך בתיקון הצריך לאיברים מראש לרגל. וזה כתוב מפורש בתניא קדישא, שכמה שאדם זורם
יותר טוב במחזור הדם, ככה הדם יותר בריא. אשר ברא בו נקבים, נקבים, חלולים, חלולים. מה זה שעושים לא על אף אחד בישראל, שעושים למישהו צינטור, שניסתה, כן, בהילוך הלב אל האיברים, כל הכבוד. אז שנסתם, אז הדם לא הולך כמו שצריך, ואז חס חלילה, תלוי איפה נסתם. לא עלינו יכולים לעשות, לא על אף אחד בישראל, חס ושלום, יכולים לעשות צנתור ברגל, יכולים לעשות צנתור בלב, יכולים לעשות צנתור במוח, שלא נדע מצרות, שאף אחד לא יזדקק לזה, שכולם יהיו בריאים. וזהו רפואה דתורה שמרפא לנפש האלוקית מחולי ופגם שבא שנתקלקל, כי נקרא מזון לנשמה. מה המזון לנשמה? התורה. אם היא בריאותה שתתחזק יותר להשגת רזין דאורייתא. וגם נקרא רפואה לחזור רוחניות אור חיותה שנתקלקל. מה קורה כשעושים כן, תורתך בתוך מאי, נכון. מה קורה כשעושים עבירות? לא נמשך אור. לא נמשך אור, או אור שנתקלקל. וכנל דחש בראשו, בהשגת אלוקות יעסוק בתורה, והוא כשפגם באות יוד חולה. אז זה דיברנו בעריכות מאוד מאוד. זוכרים איפה, באיזה מאמר, מי יגיד לי באיזה מאמר, למדנו את זה רמז, המאמר הקודם, לשער התפילה, איפה למדנו את זה? באיזה מאמר? איזה מאמר למדנו לפני שער התפילה? כן, גם בדרך מצוותיך, אבל פה, באותו ספר, בדרך חיים. שער התשובה. למדנו. וכאי גבנה לכל האיברים, מאחר שנקרא תורת האדם. זאת אומרת שהתורה יכולה לרפות נפש וגוף, כפשוטו ממש. ואומנם כל זה ברפואת הנפש שבגוף. אבל רפואה השנייה היינו בחינת רפואה רוחנית לנפש בעצמה ומהותה, טרם שתבוא לכלל חיות בגוף, כלל. והיינו כאשר מבחינת פנימיות עצמותה, כמו שהיא נתקלקל, מקור חוזבה שנקרא מזלה וצלם. מי יסתיר לי מה זה צלם? צדיק, מי זה? מי זה צדיק? כל הכבוד, נרן. יפה, שזה... ולמד, נכון. ולמד מי זה? חיה ומם, מי זה? כל הכבוד. אז הצדיק זה נפש רוח נשמה, למד חיה מם יחידה, למדנו על זה בעריכות, עריכות, עריכות. מה זה מזלה? מזלה זה האור שלה ממשיך לנשמה. עכשיו, אז הבחינה השנייה זה תיקון הנפש, רפואת הנפש. בדיוק מה שהוא אמר לנו קודם, רק עכשיו, דמור האמצעי קודש הקודשים, רק שעכשיו הוא מעריך, עד שהגיע לשערי מוות הרוחני, למה? הוא עשה עבירות שהן קשות, קריטות ומיטות בדין, כן. בעצם כמו עניין הקראת, אז הנה מה שאמרנו כתוב פה. שאם עשה קריטות, אכל חמץ בפסח, אכל ביום כיפור, שמדבר על הנפש בעצמה, יקראת הנפש מהמאה ממקור חוצבה. לא על אף אחד בישראל. ולהפך, השכר לנפש עצמה להוסיף אור בעצם מהותה. אז זה היה חס וחלילה על מי שעובר על קראת.
מי שעובר על קרת, חס ושלום, אז זה מי שעובר על קרת. אבל ההפך הוא ההפך, ההפך הוא, מה זה ההפך? ההפך הוא מי שעושה מצוות, אז הוא מוסיף אור בעצם מהותה של הנפש. הוא מוסיף אור בעצם מהותה של הנפש. שזהו למעלה מבחינת אדם, שכלול מצורה וחומר גופני. אז פה, אז יש נפש בתוך הגוף שזקוק לרפואה, ויש נפש בפני עצמה שזקוק לרפואה. ולא יועיל הכלל רפואה דתורת האדם, כי חוליה בעצם מהותה שנחרטה משורשה. וראה לזה דה לרשעים שעברו על עבירות חמורות, אמרו לרשע, מה לך לספר חוקיי? כי שם חיים לתורה לא יועיל לרפות רק למי שנשמתו חי בחיי האלוקות. בעצם, רק שנתקלקלו הערותיה המתפשטים בכלי הגוף, שהוא הכלי וחומר הצורה כנל. נכון, בדיוק. אחרי שעושים תשובה, אז העבירות נהפכות, כן, יש תשובה גם על כרת. יש תשובה על כרת. תשובה מאהבה הופכת זדונות לזכויות. תשובה מיראה הופכת זדונות לשגגות. אז תשובה מאהבה. אז מי שנשמתו חי בחיי האלוקות, בעצם רק שנתקלקלו הערותיה מתפשטים בכלי הגוף, שהוא הכלי וחומר לצורה כנל, על ידי שפגם ביות חולה, ולא בעבירות גמורות חולה. ולפי זה אין דבר שירפא לעצם הנפש, רק התשובה. אז הנה יש תשובה. צריכים גם להודות לשם יתברך, בוודאי. שהגם שהתשובה תשיב הרוח רק למקור חוצבה אל האלוקים אשר נתנה, אבל אור חבל שורש חיותה בעצם נחרט, על ידי התשובה מאום קדלי וכולי, הרי על ידי זה אור מעצמות אלוקות ונשמת הבעל תשובה, לרפות בחינת פנימיות ועצמות הנשמה הזאת שהיא בחינת יחידה שבה. שעל ידי זה ממילא יתרפא למלות כל פגם וחיסרון שבאיברים שנעשה על ידי ארבונות. קיצור, תלוי בגודל התשובה. כן, נכון. ולכך מצוות התשובה כוללת כל רמ"ח מצוות עשה, כמו התפילה שמגעת השמיימה, מצד עומק המרירות חומה חולה דעומק תחת מגיע בעומק רום. על מי מדברים בעומק תחת מגיע לעומק רום? מי זה? נכון. מי זה עומק, מי מגיע לעומק תחת ועומק רום? התפילה מתחילה מעומק תחת, מגיעה לעומק רום, אבל יפה, כל הכבוד, זה העצמות. העצמות נמצא, כל הכבוד. העצמות נמצא בעומק תחת ועומק רום. עומק תחת איפה זה, מי זוכר? איפה זה עומק תחת? יפה, בתוך הרע של קליפת נוגה. רק הוא יכול לברר את הרע שבקליפת נוגה, יפה. ואם כן, רפואה, דתשובה הוא תכלית הרפואה, דאור תורה שברוכניות, בגשמיות דנשמה בגוף הנעל. וזהו תכלית תורה וחוכמת תשובה שקדמה לעולם, שלמעלה מבחינת אדם. למה? כי כדי לתקן את הפגם של, כדי לתקן את הפגם של קרת, צריך להביא אור יותר גבוה מאיפה שהפגם. אם תביא רק אור של הפגם, זה רק ימלא אותו, אבל ברגע שאתה מביא אור למעלה מהפגם, אז אין זכר לפגם. אז לכן התשובה היא למעלה מבחינת אדם.
מי זה אדם? איזה עולם זה אדם? איזה עולם זה אדם? האצילות, אז מאיפה באה התשובה? מה על האצילות? מאיפה באה התשובה? מעק. אל מנוחה, כל הברכות. מה שאין כן תורה שקדמה חול ירדה להיות תורת האדם, ודי למבין. ומה שכתוב מעשים טובים היינו אחר התשובה, דווקא שאז המעשים טובים נקראים טובים, המצוות עשה נקראים טובים, לפי שנתחדש בכוח חיות עצם הנשמה. ומעשים טובים של הרצויים מאוד, עד שתשיב את הנפש ממש להחיותה מחדש. וזהו סמכו נתחילה בשישות דאור תורה, מבחינת אדם דנשמה בגוף כנל. אז אם ככה, מה זה השישות פה? לא בגשמיות. השישות פה זה אור תורה, שנמשך בבחינת אדם, שזה עם האצילות, לנשמה בגוף כנ"ל. אז זה אור תורה. זאת אומרת שאחרי שעושים תשובה, צריכים תורה וצריכים מצוות. אחרי שעושים תשובה, צריכים תורה ומצוות. ומה זה רבדוני בתפוחים? שהוא ריח דבעלי תשובה, ומעשים טובים שתשוב נפש אלוקית החולה מחולת אהבה דתפילה. אז שם חולת אהבה זה היה על ה... כן, יין וריח, נכון. אז שם חולת אהבה זה היה על הגלות, לאסתר, ופה חולת אהבה זה תפילה. זאת אומרת שאיך צריכים להתפלל כמו חולת אהבה, כמו מישהו שחסר לו האהוב שלו. מי זה האהוב של הנשמה? קדוש ברוך הוא. כן, מאוב כדליבה. ותפוח הפיק חמרה, תפוח עושים ממנו יין, ובחינת יין המשקר, דתרדות הפרנסה, מה שדיברנו כבר מי יודע כמה פעמים, שנקרא שיקורת ולא מיין. תרדות הפרנסה, מה עושים? מסיחים לנו את הדעת, עושים לנו בלבולים. תרדות הפרנסה עושים לנו בלבולים. אז מה זה? שנקרא שיקורת ולא מיין. איך שיקורה מלא מיין? שאדם מרוב שיש לו בלבולים, אז הוא כמו שיקור. כבר לא יודע מה לעשות. עכשיו, אם הזכרנו יין, אז ניתן לכם פה בדיחה ממילתא דבדיחותא, עוד לא אמרנו היום. עכשיו, הזכרנו יין, אפשר להגיד מילתא דבדיחותא. אז הקג"ב ברוסיה, משטרה חשאית, הגיע ל... רק רגע, בבקשה. אז הקג"ב הופיעו בחדר ניתוח ברוסיה, ושאלו את הרופא מרדים, ואת הרופא חירוג, ואת האחים, את כל הצוות שם, תגידו, אם שותים כוס וודקה, ברוסיה כוס וודקה זה לא כוסית, זה כוס. תגידו, אם שותים כוס וודקה, אפשר לנתח? אז הם אמרו, כנראה שכן. ושתי כוסות וודקה? שתי כוסות וודקה? זה כבר שאלה קשה. שתי כוסות וודקה? כנראה שכן. ושלוש כוסות וודקה? שלוש כוסות וודקה? כנראה שכן. וארבע כוסות וודקה?
מה, אתם לא רואים שעובדים? עכשיו, אם כבר הזכרנו את הקג"ב, אז יש אחד, יצחק קוגן, אז הוא הגיש בקשה בימים ההם, כן, שתו 4 כוסות. אז אם כבר מזכירים את זה, איך עדל זכתה לבנים שלה? אתם זוכרים את הסיפור? כן. איך עדל זכתה לבנים שלה? לאחד הצדיקים נקרא לו, הם רקדו, ולאחד הצדיקים, התלמידים של הבעל שם טוב הקדוש, נקרא לו הסנדל. ואז היא הביאה לו סנדל אחר, והם שתו, והוא בירך אותה שיהיה לה ילדים, ועד אז לא היה לה ילדים. ונהיה לה ילדים. עכשיו, אם דיברנו מהקג"ב, שהם רשעים מרכז, אז יצחק קוגן הגיש בקשה בימים ההם, הגיש בקשה לעלות לארץ, ועד ב3 בלילה דופקים לו בדלת, ככה דפיקות חזקות, אז הוא שואל, מי שם? אז עונים לו, הדבר הביא לך דואר. הוא פותח, רואה קצין וחיילים של הקג"ב. אתה יצחק קוגן? כן. הגשת בקשה לעלות לארץ ישראל? כן. למה אין פה מה לאכול? בימים ההם היה רעב ברוסיה. הוא אומר להם, מה אתם מדברים? יש פה אוכל כמו חול. והחינוך פה לא טוב? הוא אומר להם, מה אתם מדברים? החינוך פה זה משהו נפלא מאוד מאוד, ממש משהו פנטסטי. אז למה אתה רוצה לעלות לארץ ישראל? הוא אומר להם, זה מאוד קשה לי שמביאים את הדואר ב3 בלילה. טוב. אז יין המשקר זה מחולת אהבה דתפילה. אבל יין ששיקורת שלא מיין, זה טרדות הפרנסה. זאת אומרת שכמו שאדם הוא שיקור מיין, אז ככה אדם שלא שותה יין, אבל יש לו מלא בלבולים מהגשמיות של עולם הזה, אז זה נקרא שיקורת ולא מיין. מה זה? תרדות הפרנסה. הוא מכוון ראות הדרצון הפנימי והעצמי שלמעלה מן החוכמת האדם בהשגת רזין. איך משתחררים? מהבלבולים על ידי למעלה מן החוכמה. מה זה למעלה מן החוכמה? זה הרזין דתורה, שזה החסידות. זה למעלה מן החוכמה. וזהו דאפיק חמרה דאורייתא, גם כן הוא מכוון ראות החמרה זה יין. חמרה, יין של תורה. מה זה יין של תורה? יין סוד, כמו שאמרתם אתמול, נכון. גם כן הוא מכוון ראותה, ראותה זה רצון, לעצמותו ממש, ואין המעשים טובים כידוע, ודי למבין, כי מי רוצה שנניח תפילין? מי רוצה שהצדיקה תכסה את הראש?
קדוש ברוך הוא. ומעשים טובים, המעשים טובים זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. ולא יקשה שיין ותפוח הפיק חמרה שני הפכים מהם. דיין לרפואה דנשמה בגוף, וריח דתפוחים הפיק חולה לנשמה בלי הגוף. שאין הגוף נהנה מן הריח הזה, רק הנשמה נהנית מהריח. כמו שכתוב, כל הנשמה תעלל י' ק'. י' ק' י' חוכמה ה' בינה. ולא עוד אלא דפיק יינה דאורייתא, מכוון ראותה בתשובה ומעשים טובים. עד כאן פרק למד א'. טוב, אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל. ויהי רצון לפני אבינו מלכנו שבשמיים, שישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם, לטובה ולברכה, בטוב הנראה והנגלה למטה מעשרת טפחים. מי שאין לו ילדים, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, ייתן לו. מי שלא נשוי, הקדוש ברוך הוא יחתן אותו, ויהיה לכולם חודש טוב ומבורך. מחר בערב זה ההילולה של יוסף הצדיק. מחר בערב זה ההילולה, רפואה שלמה, ושיבואו לך הכאבים, ושבת שלך תחזור בתשובה שלמה, וגם אני וגם אנחנו, מי שצריך לחזור בתשובה. ונכדייך ונכדינו וכל נכדי עם ישראל יעשו לנו נחת חסידי, גדלו לתורה, לחופה ומעשים טובים. וכולם עסקו לאריכות ימים שנים טובה, תוך בריאות איתנה, ולרקוד בחתונה של הנינים שלכם, מתוך שמחה אדירה. שיהיה לכולם חודש טוב, יהיה לכולם שלום בית מושלם, משמחה בתארתה. לא, אני לא נוסע. אני נוסע על הכיסא, יש לכיסא שלי גלגלים. אני נוסע על הכיסא. ליוסף הצדק אני לא נוסע, לצערי. ושיהיה לכולם כל הברכות, והגשמיות וברוכניות, אך טוב וחסד, כל ימי חייכם. אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל.